חג עצמאות שמח, חודש אורח. יום עצמאות כזה עוד לא היה לנו, נקווה שגם לא יהיה, אבל גם במצב המוזר הזה עשינו הכל כדי לנסות ולהגיע לכל אחד ואחת כדי לעשות קצת שמח. אז חג שמח ומזל טוב למדינת ישראל. ילב לבוש יראי אבק. חג שמח! אני יכול לשמוח איך שבא לי, וזהו זה החג האמיתי. יש לי יום יום, יש לי יום יום. מזל טוב למדינה! הללויה, יש לי יום יום חג. תפארת מדינת ישראל! יש לי יום יום חג. התינוקות פתאום יודעים ללכת, מדהים, מדהים. ובני השש פתאום יודעים לקרוא, והאופה אופה לי את הלכת. וזהו זה חג שמח! ויום הולדת שמח למדינה.